זה כלל על כל התורה, או זה, כל, זה, או זה רק על... על ארבעת החומשים הראשונים. על ארבעת... כן. חוץ מ... חוץ מדבורים, כן, שזה השכינה מדברת. כן, אז מה זה אומר? שזה... כששכינה מדברת, אז מה זה אומר? זה באיזה לשון? אצילו זה כתוב שכשהגוע שלי שזה עצמו. שגם... וידבר השם משה, מישהו אחר אומר את זה. וידבר השם משה. כן. מי זה? זה... זה עצמות ומהות. אז זה מה שאני שואל, אז החלוקה הזאת, איך זה מסתדר, איך? כשזה לא שלישה מדבר, אז מה זה? זה כל ה... במשנה תורה, בפורים, אז משה מדבר. הוא עצמו מדבר. כן, כן. אבל יש שם הרבה מצוות. שכינה מדברת מתוך גלונו. אז מה ההבדל? אם זה שכינה מדברת מתוך גלונו, בגוף השלישי זה אותו דבר, לא? בפועל, מה יעשה? במצוות זה יעשה אותו הדבר, אבל זה ב... אבל בעניין... כתוב שמשנה תורה זה כבר... היות שזה משה רבנו אומר את זה, זה איזה מין מעבר מתורה שבכתב לתורה שבעל פה. זה כבר שורש. זה שורש התורה שבעל פה. זה התחלה של התורה שבעל פה. כן, בתוך התורה שבעל פה. בסדר.